אוקיי, זה לא היה מדריך לאיך לחפוף מברשות, זה היה מדריך לאיך לרצוח אותן. אז בואו נלמד לחפוף מברשות ביחד, כי אני מבינה שזה נחוץ. קודם כל אני פורסת לעצמי מגבת אחת בצידי הכיור, ואני הולכת להשתמש אך ורק בסבון הזה של פלמוליב, ונשבעת שלא צריך שום דבר חוץ מזה. לא סינטגון, לא פרי ולא נעליים. וזה באמת לא משנה באיזה סבון תשתמשי, כל עוד הוא קשיח. פורסת לי עוד מגבת בצד למברשות הנקיות, ואני מתחילה מלטבול את המברשת במים כמו שצריך, ואז פשוט משפשפת בסבון בתנועות מעגליות, סופר בעדינות, בלי להפעיל יותר מדי לחץ על המברשת, עד שאני רואה שהסבון שיוצא נקי לחלוטין. אחרי זה אני מניחה את המברשת בצד עם הסבון והכל, ורק אחרי שסיימתי עם כל המברשות פנים, אני שוטפת את הסבון. וכן, כל מברשת מקבלת אהבה. שוטפת אחת ולא כמה בבת אחת, כדי לוודא שבאמת הכל נקי. שימי לב שאני מחזיקה את המברשת כלפי מטה, כדי שלא יחלחלו לי מים לבפנים. כי אז המברשת פשוט תתפרק. המברשת מחולקת בעצם לשלושה חלקים: הראש, שזה השערות, החובק, שהוא זה שמחזיק את השערות ומחבר אותה עם הידית, והידית עצמה. כשהמים מחלחלים פנימה על בסיס קבוע, קודם כל זה יכול לסדוק את הידית, ודבר שני והכי חשוב, זה גורם לדבק שמחזיק את הכל להתפרק, וכתוצאה המברשת נהרסת לחלוטין. וזה למה תמיד חשוב להקפיד להרטיב רק את ראש המברשת, ולהחזיק אותה תמיד כלפי מטה. שימי לב שכשאני שוטפת את הסבון אני ממש סוחטת את המברשת כדי לוודא שלא נשאר לי שאריות בפנים, ואז אני מחזירה אותה לצורה הטבעית שלה. כי איך שאני אשטוף אותה ואניח אותה, קבע את הצורה שלה אחרי הייבוש. אחרי זה אני עוברת למברשות הקטנות יותר, וזה פשוט יותר נוח כשמחלקים ככה לקבוצות. וגם אני אוהבת לחפוף ישר אחרי לקוחות, כדי שלא תצטבר לי כמות, ואז ייקח לי פי 2 יותר זמן לחפוף אותן. כאן ממש אפשר לראות שגם כשהכתמים עקשנים, אפשר ממש עם האצבע לשפשף כמו שצריך, והכל יורד. ושלב אחרון, הביוטי בלנדר. קריטי מאוד לעשות את זה עם סבון קשיח, כי הוא היחיד שבאמת יוכל להוריד את כל הכתמים האלה, ולא יפוצץ את הספוגית בקצף. ומי שאי פעם נתקלה בזה מהקצף הזה ממש ממש קשה להיפטר. תראה איך הכל יוצא, אין מספק כזה. וגם כאן כמובן אני סוחטת אותה ממש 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 טוב. לוקחת את הכל בעדינות ומעבירה לשולחן שלי לייבוש על מגבת נקייה. פורסת אחד שלא יהיו צמודים אחד לשני. מרססת אותם עם אלכוהול של 70% ומניחה לייבוש לפחות ל7 שעות. תשמרי לך את הסרטון הזה ויאללה לכי לחפוף את המברשות שלך.